Está ogel al paj, al blech, en gas le mata. De canegas es arnu ksat yoter midai gavoa. Velefi echas de mitnael achav. Y manajo neca que ada boker a ogel azek במילים אחרות, מה אתם רוצים? אנחנו רוצים אישור להנמכת האש. כמובן, לא בידיים. על ידי גוי. אז מה אנחנו יכולים לענות לאנשים כאלה שרוצים להנמיך אש בשבת, כדי שהאוכל שלהם לא יישרף? קודם כל אמרתי להם שיש אפשרות מה שאבי אומר, אם אתה מוזיז, שיהיה קצת רחוק מהזה, קצת רחוק. חצי על הזה. הבעיה היא שהחכמים האלה השאירו שתי להבות, בכזה, באלכסון, באלכסון, והלהבות דווקא לכל הצרות הם השאירו את הלהבות הגדולות יותר, וקצת היו יותר גדולות מהרגיל. בקיצור, איפה שאתה שם את האצבע שלך על הפלטה, היד צולדת בגדול. לתת גובה זה כבר הלכה שהאדמו"ר הזקן מביא אותה. לשים גובה, לשים סיר. זה אפשרות נוספת, זה אפשרות נוספת. הם שאלו על גוי. מה? הם שאלו על גוי. עכשיו השאלה היא, מה יקרה אם אין להם סיר? ובאמת הפתרונות שאתם נתתם זה במקום הראשון. כמובן שכך צריך לעשות במקום ראשון. או לשים אותו רחוק, ואם אי אפשר להגביה אותו, לא להזמין גוי. אבל מה יקרה אם זה וזה אין אפשרות? למה אין אפשרות? בואו ניקח ננסה, זה לא היה בסיפור שלנו, אבל בואו ננסה. יש עוד יהודים באזור, ויש עוד יהודים שמוכנים להשאיל להם סיר, אבל הסיר, להעביר אותו דרך רשות הרבים, זה גם, זה אי אפשר. אז הם צריכים כבר גוי כדי להעביר אותו דרך רשות רבים. אז מה עשינו? אז אם אפשר להנמיך, אם אפשר להנמיך על ידי גוי, במקום להביא גוי, ואיך אומרים, כמו שזה גם חלם, במקום לבנות בית חולים ליד הגשר עם החור, אולי נתקן את החור וזהו. רגע, אם הם יביאו גוי ויתנו לו לחום, לא, אבל זה מיובש. לא, כי הרי עד הבוקר זה יישרף, אבל בעוד שעתיים, שלוש, זה לא יישרף. לא, הוא עכשיו, ימיך את הגז, אחרי שהוא יובש, היה... לא, רק אם הוא יבוא מחר בבוקר, לאכול מהאוכל שלא נשרף בגלל ההנמכה הזאת. כן, מחר בבוקר. להזמין אותו מחר גם. כן, פעמיים. לא עניין, מה פעמיים? גם ביום ראשון? לא, תזמין אותו בערב שבת. בערב שבת הוא בא ומנמיך, ובשבת בבוקר. אז רגע, בוא נסכם, לפני שאנחנו מתייחסים לרעיון שלך. איך אנחנו מתייחסים להנמכה, זה איסור דרבנן. איך אנחנו, אמירה לגוי זה דרבנן, האם יש פה מקום מצווה? נו, יש פה ספק בכלל, שלא יהיה חמין בשבת בבוקר? יש לך מצווה יותר גדולה מזה? מה יכול להיות? אז בטוח שמותר להנמיך, רק שאני תמיד ממליץ לעשות את הפתרונות הקודמים. הפתרון שאתה מעלה ניר, הוא פתרון מצוין. רק הוא פתרון יותר קשה. הוא פתרון יותר קשה. מה? זה כבר קבלה, לא לתת לגוי את המאכלים של שבת, זה כבר עניין קבלי. לא, זה ביום טוב. אני לא יודע, הלכה למעשה, אם אין לך פתרונות אחרים, כמו לשים סיר גבוה או להזיז את הזה, מותר לך להזמין גוי שינמיך את האש. זה הלכה למעשה. בוא נגיד שלא היה להם, רק מדרבנן. אבל הרב, אם זה הפוך, ויש איתנו חם מדי, וראו שטעו, בוא ניקח קניין, ואין שום סיכוי של... איזה שאלה יפה, איזה שאלה יפה, מי יוכל לענות על השאלה של מוטי? הוא אומר, ומה היה קורה אילו היה אש מדי נמוכה, והם עושים חשבון שזה לא יהיה חם, ולא רק שזה, זה כאילו... לא היה לה אש בכלל, אז כאילו יהיה להם אוכל שלא היה לה אש עד 10 בבוקר, 11 בבוקר, 12 בבוקר, זה כבר יהיה אוכל... זה אמור להתקלקל. בטח התקלקל. אבל זה דאורייתא. להגדיל את האש, אני לא יכול להתיר. רק עם שתי גויים.
אני חושב שאתה הולך לפתוח חברה כזאת. רגע, רגע, למה להם... תקרא לזה שתי גויים בבטנך, אני אתן לך. זה יהיה השם על הלוגו. צווי גויים בעם. אם הגוי מגיע מגבית את היום למחרת, אתה לא יכול. זה בסדר? זה בסדר, אבל תדע לך, למה אני אומר לך? אני מכיר את היהודים. עד שהם מביאים גוי פעם אחת, תצאת להם הנשמה, אתה רוצה שהם יביאו אותו פעמיים? כאילו קשה להזמין אותו בבוקר, גם בבוקר, גם זה. וגם הגוי הוא לא כל כך זמין גם כן. הוא לא זמין, תפסת אותו עכשיו. מחר אתה צריך לזמן אותו, את אותו גוי של אתמול. איפה תמצא? זה קשה. לא יודע, יש להם גוי. יש, אם אתם...